האתגר שלנו במלחמה הוא לחסל את האיום ולא להרתיע אותו, ואנחנו יודעים איך לחסל פעילי טרור, קשה לנו יותר עם רעיון. אונר"א זה המקור של רעיון, שאמרה עינת, היא יולדת עוד ועוד טרוריסטים בכל מיני שיטות, ואי אפשר יהיה לנצח את המלחמה אם אנחנו לא נשמיד את אונר"א, וההשמדה הזו חייבת להתחיל מיד. זה לא רלוונטי לדבר על היום שאחרי. ביום שעכשיו אנחנו חייבים לפעול להכירה של האיומים האלה לחלוטין, או שאנחנו נפספס את חלון ההזדמנויות, כפי שצוין פה כמה וכמה פעמים כבר עשינו. ובהקשר הזה יש שני מכלולי פעולה שאנחנו יכולים להתקדם היום. האחד זה היחס של מדינת ישראל לאונר"א ולמדינות שתורמות לה, והשני זה היחס לאוכלוסייה הפלסטינית שאונר"א משרתת, לפעמים בצורה סמי לגיטימית. כדי להתמודד עם אונר"א עצמה, בוא נזכור שהיא פועלת כאן, בשטחים שישראל כבשה ב-67, מכוח הבקשה של ישראל שהיא תעשה את זה. זה מה שהכניס אותה לפה. ישראל יכולה עכשיו לבקש ממנה להפסיק, ובאותה הזדמנות לכפור במעמד הפליט, שהיא מחלקת מאוד מאוד בנדיבות, כי לפלילית יש תבחינים בינלאומיים. את התעודות של אונר"א אי אפשר להעביר, צריך לבטל. אורתן בחטא, הן צריכות ללכת לפח.